המכשיר באמא שלי, זה לא זה. דבר איתה. אופק, תראה. אופק, תהיה זהיר, אופק. תהיה זהיר. כלום אתה מבין. מה, אופק? עזוב אותי, אבל אתה סומן, אני אוכל את החרפה למסע. מה, אופק? אני אשתגע על זה, אני אוכל את החרפה לה! מה, מה, אופק? היא אמרה לי שגם נהיה אנשים היחידים בעולם הזה, היא לא תצא איתי. עזוב, אתה לא מדברים בחרות, עזוב. מה אתה יודע? אין לך לדבר אליי ככה. מה, שלומי? אתה לא יכול לדבר אליי ככה! מה, מה אמרה שלומי? היא אמרה לי שאני קטן, עם אף גדול וקטן. מה הקשר? אין לך אף גדול בכלל. אני אצא, לך, הכל טוב. נו, איפה הוא, איפה הוא? אני אסתגע עליה, שלומי! אני אסתגע עליה! אופק, מה קרה, אופק? אופק, מה אמרה? היא אמרה לי שאני דומה לאקס שלה! נו, אקס זה טוב, זה... אין לאקסים! אני דומה לכלום! לכלום! תן לי לדבר איתה, תן לי לדבר איתה, אתה לא דבר עם בחורות! דאגבול! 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 היא אמרה לי שיש לי 3 ביצים. נו, טוב מאוד, זה מראה על גבריות, שלומי. הראש! היא התכוונה לראש, השלישית זה הראש! אני אלך לדבר איתה, שלומי. יש, שלומי! מה, אופק? יש, שלומי! מה, אופק? היא הביאה לי את המזמור שלה! לא נכון! תקשר אליה, תקשר אליה! איזה אלוף, אתה באמת אלוף. שלום עליכם, יא חביבי. בן זונה!